אוקיי, דמו. אנחנו נתחיל בהתקנה של ZVM, נתחבר אל ה-vCenter, ומשם נבצע התקנה פשוטה וקלה. לחוות דזרוויץ, סביבת דמו, ונתקין את ה-ZVM על גבי שרת 2008. כפי שתראו, ההתקנה היא פשוטה, התקנה קלה, התקנת פרקינסון שהאצבע רועדת על ה-Next. אנו נסכים לתנאי הרישיון ומיקום ההתקנה. אנו נבחר באקספרס, למרות שספקי מחשוב ענן שעובדים עם vCloud Director ייתנו לכם הגדרות לשימוש תחת Custom Installation. קישוריות ל-vCenter, כתובת IP, username, סיסמה, והשם של הסייט מהצד של הפרודקשן, הצד שלכם זאת אומרת. עזרתי לבצע בדיקת קישוריות. ברגע שבדיקת הקישוריות עבדה, אנחנו יודעים שאפשר להמשיך עם התקנת המוצר. ההתקנה תיקח מספר דקות, כבר נחזור. אוקיי חברים, ההתקנה הסתיימה. אני ממליץ להמתין לפחות דקה עד שאנו נפתח את חלון השירות של ZVM. אוקיי חברים, נפתח את הקונסול של ה-ZVM. יש לזכור להיכנס עם חשבון האדמין של ה-vCenter. וחלון הפר. חלון הפר בעצם מצריך ממני את הכנסת כתובת ה-IP של צד ה-Service Provider, ספק ה-DR. בהתחברות לספק ה-DR אנחנו נוריד את הרישיון ונוכל להתחיל להשתמש ב-ZVM. חברים, שמנו את כתובת ה-IP. והנה ה-ZVM למעלה ומחובר. בדמו זה ראינו בעצם התקנה של ZVM, step by step. ואנו נמשיך בדמו הבא להתקנה של ה-VRA והגנה על שרתים עם VPG. תודה על ההקשבה.